מישהו שמכיר היטב את החמאס ואת רצועת עזה, הוא גר שם במשך שנים עד שהוא עבר תהליך גיור. איתנו דור שחר, שלום לך, תודה רבה שאתה הגעת לנו לאולפן. עסקת חטופים כרגע לא ברור לאן היא הולכת. הייתה תחושה של אופטימיות, אבל הנה, כרגע נראה שהיא מתחילה לדעוך בעקבות העלאת הדרישות של חמאס. אנחנו עובדים נכון עם חמאס בשלב הזה, מההיכרות שלך איתם? אני יכול להגיד לך שאתם האדם לא למדתם כלום. לא למדנו כלום. לא למדתם כלום, והאדם אתם מאמינים, לא בנשק חמאס, במחבלים, בואי. נתון שמחבלים שרצחו מעל 1,600 וחטפו יהודים מהבית שלהם. הבית זה הכי מוגן, הכי בטוח, מחוץ למדינה שלהם. עכשיו מדברים על העסקה חלקית ולא חלקית. אני אומר לך את האמת, לא תהיה עסקה, כי אתם אין לכם מושג מה זה הפלסטינאים, זה לא רק חמאס. כל האוכלוסייה הזאת. הבנת? עכשיו, היו אמורים באותו יום, ב7 לאוקטובר, שחטפו יהודים מהבתים שלהם. אין עסקה, זה לא נדל"ן. זה כאילו הגעתי להסדר הסכם, חתמת חוזה, חתמת חוזה. זה צריך להחזיר את כל החטופים, לא אחד ולא שתיים. לא לשחרר מחבלים בתנאי ששחררו את החטופים. לא. הם יחטפו על הראש בכל הכוח עד שיחזירו כל החטופים. העניין הוא שאתה יודע, יש כאן גם לחצים בינלאומיים ולא אפשרו לישראל ללחוץ למשל על הסיוע ההומניטרי, ואז ישראל נמצאת במצב שהיא מצד אחד רוצה להמשיך קדימה, אבל כובלים אותה, ואז אולי אין לך ברירה, אלא אם לדבר עם ארגון החיים. כי החודש הראשון, אחרי 7 לאוקטובר, כל העולם היה איתנו, וזמן לצערי שעובר הוא לא לטובתנו. אז בשלב הזה לדעתך, אסור לנו בכלל לדבר עם ארגון הטרור חמאס? צריך ללכות בהם עד שיחזרו את כל החטופים. כוח, תבינו, הם מבינים שפה אחת. כוח, זה מה שהם יודעים. השוב, כאילו, בוא נגיד, גנב. נכנס לך הביתה, גנב לך את הילומים ואת כל התכשיטים, אחרי זה את אומרת לו, אז בוא נעשה איזה הסכם, אני יודע מה, בוא נעשה עסקה, תחזיר את כל התכשיטים שלי, ואני אתן לך איזה, לא יודע מה, 20,000 שקל, 30,000 שקל, זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה, אנשים בתוך הבתים שלהם, הבית הכי מוגן, הכי בטוח, במדינה שלהם, מדינת ישראל. חטפו אותה לעזה, אף מדינה לא יכול לקבל את הדבר הזה. ועזבי כל העולם שידבר, זה לא מעניין, כל העולם. למה בשואה מישהו דיבר? אף אחד לא ידבר, כולם חמפו ידם, נכון? אף אחד לא ידבר. אנחנו כאן מגנים על החיים שלנו, על הזהות שלנו, על הדת שלנו. הם רוצחים את היהודים בשם אללה, בשם הנביא מוחמד. על זה שהם כופרים שהם יהודים. אתם צריכים להבין את הדבר הזה. עכשיו מה? כן חמאס יש עסקה? אין עסקה. כן עסקה, זה מזכיר לי את רפיח. כן נכנסים לרפיח? לא נכנסים לרפיח, ואז כל החטופים וחסנואה היה בחטיף. תעשה כבר. כן, מצד שני, אבל כן מפעילים שם כוח כבר כשנה וחצי, צה"ל עובד בכל השכונות, ואנחנו עדיין רואים שחמאס... בטח, ועד היום החטופים נמצאים שם, וחיילים עדיין נופלים בעזה. אז אתה אומר שהכוח הוא לא מספיק עוצמתי? עם כל הכבוד לחיל האוויר בצבא, שמה שמראים שיוריד להם את הבניינים, נכון? לא את המחבלים. אנחנו רואים שמחבלים רוצחים לנו חיילים, רוצחים לנו גם חטופים, כן? מתעוררים בעוני עברתי שם, הייתי חצי שנה בכלא הפלסטינאי. גיהנום. ברצועת עזה? כן, רגלה בתקרה ראש למטה, מתחת מים קרים, מים חמים, מכות חשמל, חתכים בידם, למשך חצי שנה. עברת התעללויות... התעללות מאוד קשה, תבלעת אלוהים שיקח אותי, לא יכולתי לעמוד בזה. על מה אתם מדברים? את רואה איזה סיוט, ותזכרו, כל יום שהוא עובר, המספר יורד. חד משמעית. כן, אתה אומר כאן דברים מאוד מאוד קשים. אז בשלב הזה, כשאנחנו כן, יש מגעים לעסקה, לדעתך ישראל פשוט צריכה להודיע, אנחנו חותכים את כל המגעים. אתה רואה כאן מה קורה כאן בחברה הישראלית? זה משהו שאנחנו... נמאס לי כבר מהבוס שלי. לא שמעת על וולט? שם אין בוס על הראש. מה אתה מדבר? להיות הבוס של עצמך, לעשות משלוחים בגמישות מלאה בזמן שמתאים לך. רגע, אני קובע את השעות? כן, חופש מוחלט בד... יכולים לעמוד בו? תקשיבי, להפעיל כוח, זה מה שמבין, זה השפה שלהם, זה כוח. ועכשיו אתה יודע, ב-20 לינואר, אתה יודע, טראמפ נכנס לבית הלבן, וברור שאני מאמין, אז כולם יחזרו, כל החטופים, ושוב אני חוזר על זה, לצערי הרב, לא כולם בחיים, רובם... כן, תנסה להסביר לנו מה מצבו של חמאס, כי אתה יודע, מצד אחד מספרים לנו שחמאס כבר פורק מנשקו, ושהוא לא, הוא כבר ארגון מתפורר, וכבר אין את המנהיגים, סינואר, חוסל. יש דיווחים כאלה. ממי?
חמאס עדיין חי ובועט? מי מנהל אותו בשלב הזה כשסינואר כבר לא נמצא? אז זה הטעות שלכם, אתה חושב שזה סנואר, כאילו חיסלתם את יחיא סנואר, זה נגמר, כאילו אין עוד מחבלים? אם יחיא סנואר הוא מחבל וחיסלנו אותו, אז איפה החטופים? אז למה חיילים נופלים לנו עד היום? למה חיילים נהרגים בעזה כל היום? הנה גם חיט לבנון, חסן נסראללה, שתבינו, 99% מהאוכלוסייה הם רוצחים. נכון, פתח, ג'יהאד אסלאם, איזת קסאם, אש"ף, התנזים, כולם אותו דבר. הדבר המשותף ביניהם זה לרצוח יהודים. כן, וכשהם שולחים ומשדרים שהם כביכול כן מנהלים, מגיעים לעסקה, שולחים משלחות לקהיר יחד עם ארגוני טרור נוספים, הכל זה מראית עיניים, אתה אומר. בוודאי, אתם עושים עסקה עם רוצחים? אתם עושים עסקה עם שקרנים? ואל תשכחו את יחיא סנואר והסכם אוסלו והתנתקות ותמיד רצו מדינת ישראל שיהיה להם טוב. כל צעד שעשו למען הפלסטינאים, חטפנו אותה. הסכם אוסלו, קיבלנו בוגרים בכל האוטובוסים, נכון? זוכרים בנתניה, ליל הסדר של הפסח, בשווקים בקניון. התנתקות, קיבלנו טילים וחטופים, ורצחו לנו יהודים. רות, רוצה להגיב לדברים? אני מקשיבה ומתפוצצת, זה נורא. קודם כל, תודה שאתה אומר את הדברים. זה לא רק את, כל המדינה, צריך להתפוצץ. ולצערי, רוב היהודים הם לא מבינים כלום. ואני חייב לשתף, היית אמור להיות בחול. עכשיו אני ביטלתי, כי יש לי איזה כעס. כעם הוא מחולק, לא לשתיים, לארבע אולי. הייתי לפני חודשיים בלוס אנג'לס, וושינגטון, ובמיאמי. עושה הרצאות. לא מטעם המדינה, מכספי הפרטי. בחזרה מלוס אנג'לס ישראל, באל-על, בבדיקה באל-על. בביטחון, מהנדסטגה של אל-על, כל הכבוד דור שחר שאתה עושה לנו את ההסברה למען מדינת ישראל, והדביקה מדבקה ירוקה. באה אחראית, אומרת לי, שחר, תגיד, אתה עושה הרצאות על סיפור חייך? כן. אתה יודע מה עשתה? תלשת המדבקה ירוקה והדביקה צהובה. ואומר עכשיו אני חייבת לחסוך כל הבדיקות, כל החפשים שלי, וגם לך לדוגמית מהנעליים ומהטלפון, כי זה רוצח. את לא מבין, כאילו, העם, שתבינו שכל ההפגנות וכל מה שקורה בקבלן, ואני אומר לכם, זה מה שקורה בקבלן, זה עוזר לחמאסניקים, חד משמעית. כן. זה עוזר לחמאסניקים. עכשיו, זאת של הלוואי שכל החטופים יחזרו, ואמא, אני יודע מה זה אמא, זה כאב, ויכולה לסוף את הכל העולם. אתה חושב שהיא יצאה נגדך בגלל שאתה משמיע את העמדה הזאת שאין עם מי לדבר? זה הסיפור לדעתך? חד משמעית. בוא רגע נראה קצת קטע מההרצאות שלך שאתה עושה בעולם, כמסביר על מה שקורה ברצועת עזה מבחינת החמאס. הנה, כך זה נראה. We're with Dor Shachar at UC Berkeley. שלום. עם ישראל חי. עם ישראל חי. זו לא הרצאה, אבל זה קטע עומד שם בגאון. אגב, זה לסטודנטים, שלא, גם להגיע לסטודנטים זה לא קל, כן? יפה, כל הכבוד. איך מגיבים אליך כשאתה נותן את נקודת המבט שלך וגם מספר על מה שעבר לך? כאן סיפרת על הכלא הפלסטיני שהיית בו וההתעללות שעברת. איך הם מגיבים שאתה מציף את הדברים האלה? שמישהו בא משם, שהוא גדל בעזה, נולד בעזה, ולמד בבית הספר בעזה, זה אחרת, זה לא כמו שאת באה, ואת אומרת, חבר'ה, אני יהודייה, ואני אומר לכם, מי זה חמאס בסופסטן? למה? מי את? את מכירה אותם? שמישהו בא משם, הם מקשיבים לו, לתגובות מהממות. אנשים, הילדים שלנו דעתם, אומרים, אנחנו לא ידענו שזה ככה. ולצער הרב, שהמדינה לא השתמשה בי, כאילו, לתת את הדבר הזה. האמת, באמת חבל. לצערי גם, אין הסברה גם למדינת ישראל. אליאב, אלי. בסוף הוא נוגע בנקודה מאוד מהותית, ואנחנו עוד יחסית מבינים את זה. יש שפה למזרח התיכון, וככל שנפנים את זה יותר, נבין את זה יותר. אבל יש לנו זיכרון קצר לצערנו, ויש לנו לפעמים גנים של ילד מוכה, שישר מנסה להסביר מה לא עשינו טוב לצד השני, במקום להבין שמה לעשות. ככל שנהיה יותר חזקים, ככל שנהיה יותר עם כוח, אז יש אולי יותר סיכוי לשלום. זה השפה שצריך לדבר, אין מה לעשות. כן. אגב, עוד משהו חייב לסייע לך, שעשו את הבדיקה בנציגי של אל-על, היה לי בתי כתף תפילין. אני משומע שבת, מלך תפילין כל יום, כל הברכות. שהחזו את הדברים, נעליים,
הם התפילים שמו לי ביחד בתוך התיק. אתה יודע מה רצו? שאני לא אעשה את ההסברה, שבבית ושתוק. אבל למה ויתרת בדיוק? אני יכול להגיד להם גם, אני יכול להגיד להם, דינה בין צה"ל, את יכולה גם לחלום. אני אמשיך בכל הכוח למען העם שלי, למען המדינה שלי. עם התפילין. עם התפילין, ועם ישראל חי. משרד החוץ חייב להיעזר בך, כי באמת אין לנו הרבה הסברה טובה. רואים איך הם משתמשים בישראלים וביהודים כל הזמן הפלסטינאים. לא, מדברים על תיאור אתני. לא נראה לי שלאור מה שאומר כאן דור שחר יש תיאור אתני. 2014, אני מתקשר למשרד ההסברה, משרד החוץ. שלום, קראו לי איימן אבו צבח, סיפרתי סיפור חיי. ואני רוצה לעשות הסברה. מה אמרו לי? תודה, אין צורך. פספוס גדול. טוב, נקווה שהדברים שאתה מציף כאן הגיעו לאוזניים הנכונות. תודה רבה לך. חייבים להתעורר, זה לא נגמר. 7 לאוקטובר, זה לא נגמר, זה התחיל. דור שחר, תודה רבה לך על הדברים האלה, וכן, נראה לי כדאי להקשיב.